He can the prey popper. I can. אבי, כמה? Wait, balloon. עושה ווליום בקורא שלכם. קחתי בגורניו. הנה קחתי. Here I am. Let's go. אבי? I'm coming, wait. עוד אחת, 2, 3, 4, לא משנה. אימא לגד, help me גד. אימא לגד. wait, אני אעשה סטוקינג? לא משנה, אין לי, אני אעשה קלוקינג. לא משנה, אין לי, אני אעשה ביסוורם. לא משנה, יש לי. I'm coming. wait. chill. Low key need to chill. וואו. אימא לי סלקים. הנה לי לסלאם. זו בידן נגד. בודק, תעלה לידי או למטה. קומה אחת למטה או לידי. ליד אבי. אבל לא רואים אותו. 4. אימא לגד. let's go. איזה יופי. הכרתי אותה. let's go.